שבי את המיקס. משבר ממשבר, מהרים ואוכל דלדשים. בן זונה, בוא לפה, אין תבשיל תכין אותו. בשרף אני הולך, ממכות לא מתרגש. במשרד, קימי הב, וחגי הוא לי כמו רב. רב רב רב, רב רבנו, רבנו. ושדרנה הזדיינו, את החולצה לא תקבלו, לא קיבוצנו תקלטו. קומונית, מסיימים, עכשיו כולם בוכים. מה חשבתם שנגמר מסע? יש שיחה בגינה, אני משקף אתה מתאפץ, מתפחלץ, לא צריך מלווה, יש את עמי, ציון, גבאי וגלית. שנת שירות משמעותית, אל תשאלתי מה עשית. משבר! טקה טקה טיק טיקי פאק, הגיעה מלחמה עם מסעות אתה נדפק, אין לך שגרה אתה מרגיש את המחנק, הבנת כבר מזמן שדוג זה המשחק. הכרתי להם כסף עליון, הם צפו לי את המזרון ואין לי איך לישון. מחבקים את העצים והולכים פה יחפים, עמודה שייקת רגשות זה המשחק. אביגיל וחגי לא זמינים יותר מדי, אור הרן מגויס מתגלש רק בלי מכנס. די די די, די סיימנו את השנה, עוד שבועיים עוד מסע, שנת שירות